לפני כמה זמן גילינו סיפור של בשר סושים מאז'ה, עם חותמת כשר. תאר לעצמך, בן אדם בא לאכול אוכל כשר, ומוגש לו בשר של סושים. התעודה הזו עבור רבים היא האישור המוחלט. כאן אפשר לאכול בביטחון אוכל כשר. בשעה הקרובה נראה לכם שבין התעודה הזו לכשרות, הקשר בהרבה מקרים לא קיים.